נסה שסביב. מה זה גם? אולי, רק אני זוכר ששאלתי אותך אם עושים את זה במרינדה. תיקים, זה יפתח אל גבא ג'ורן מיליאן. און החטר בולוק דודורו, ולסטייקים ולסינטה. ולא וישו ולא וינצ'י ולא נרצ'ו ברו. ברו עליק וברו תיזק. מעולה! פנטסטי, מאיפה אתה יודע ערבית? אני יודע. מאיפה? מהספר. עד כדי כך אתה זוכר? אני לא מאמין. כל הכבוד, כל הכבוד. אתה תהיה באינטרנט. וואי וואי וואי. וואי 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 וואי. אולי, איפה היה יושב? נותן לי בריזר, מישהו רוצה לבריזר. יום שישי, אמרתי, אולי, אתה יכולה בגלל שיש על המנגה. אבל שבוע הבא את בא לטניס, לא? ברור. אוקיי. בואו נראה את אולי. איזה יופי, חבר'ה! מה יעשה כמו? אולי, אתה מומחה. זהו ארוש, זהו ארוש, את אימא אדום. אז אימא אדום זה ארוש שקט. מי אומר? אה, זאת טען. אולי. כן, אני מכשיר אותה. אם אתה רוצה גולדסטאר. אתה רוצה גולדסטאר? אני לא, אני נרדם. אתה נרדם. טוב, אז תשתה משהו אחר, שלא נרדם. יש קולה זירו או משהו כזה? קולה זירו שם. איגן. אינם תוקע כל תינימת. לחיים, צ'יריו. תשתה. איך אומרים בערבית לחיים? יש דבר כזה? אין דבר כזה בערבית. אונה מתחדה. איזה תחת? מה? אונה מתחדה. אונה תחדה? מותחדה. מותחדה? חם. חם. איך אתה מברך לפסח בערבית? אבל ירד גשם. תגיד, אתה מקליט? כן, בטח. אתה מוכן לעשות את זה? אתה מכוער, אותך לא. לא אתה, אתה לא... מה? אוקיי. שנדי? לא יודע, פעם האחרונה אתם... יודו גוכבא לקפוצי, פסה דורגו. הנה, זה? כן, זה ריקוצי. זה פשוט נהדר לראות מה שאתן עושות. מה מותק? כשאנחנו במקרה... מכינות, מכינות. תיפו על השולחן. מי שתעשה לי קודם כל באיזה מקום, תודה. וואו. וואו, גבעה. תראה מה יש פה. זה לא הצ'יקה מתמשת. היינו בחול וקנינו גם קודון ומוצרט ו... מוצרט קוגל. כן. נו? צ'נאי, יוד וזלדלם ברקס. רגע. אני הולך, כאילו להקים על האשפט? כן, כן, חלק גדול. שלום. מה זה, עזרת נשים? תענה למעלה יותר. לא, אותך לא, אותך לא, מאמי. תעשי את הבשר. הוא יקבל שרירים בידיים. רגע, איזה יופי. הנה, הנה, נדלק. לא צריך להידלק. להפך, לא צריך, הוא צודק. לא, בהתחלה. לא להבה. איך? אתה לא שם? זה קשה, זה להדליק. אוי, זה נראה כשר, משהו. עוד פעם אתה מצלם? מה אכפת לך? נו! אתה מוציא שם רע לצפי שלי ככה. אתה דואג לפה פעם? לא היו להם שם אפילו. אולי תפנטה תיקוש וייד. את כושר, יהיה. אוי, סופי! בכמה שפות. טוב, מתי? תגיד ברומנית לחיים. ונדעת שברצות ששווים פצ'יניה. לחיים לכולם, צ'יריו. יש לי עוד, דומה. נו, מי רוצה לשתות לחיים? לחיים, כן. רגע! תעזוב אותי, אתה מפריע! מה אכפת לך, תגידי? חתוך? אוי, בוזנג. הכל בתוך הטלוויזיה. תביא לי את הקופים. הכל בתוך הטלוויזיה. כן, שיהיה, יודעים שזה אמיתי. אוי, באמת, נו.
זה נודניק אתה. הוא נודניק. זה הנודניק. לאה, איזה גדול. אוי, זה טוב, הסליבוביץ, זה טוב. גבי, הצלחת להם. שנהיה בריאים ורק תוך נצחק. שנמצא בין ארבע קירות, 24 שעות לא טוב. אז לא תתני לי מתכון כמו התפוקה הזו, לא נכון. לא, יש לי, אני חושבת שזה. מה? היי, מה אני אגיד? וואו, זאת... הוא אוהב את זה, אני אמרתי, אתה לא היית רוצה לקרוא ספרים, לא היית כזה כל היום בום. מתפלל, כן? מה? גם את עצמי צריך לפעמים. לא מעניין אותי, לא... אני קלקלתי עכשיו את זה. לא יוצא עם בנות, גם הוא לא צריך שיצא, ימצאו לו. למה שלא יצא? זה בית זכור נורמלי, באמת. אבל הוא לא נורמלי, הוא לא ברגיל, הוא חי חיים די אחרים לשונים לגמרי. יש עד חודו מישהי. רגע, זה רגע. ותאמין לי שלפעמים... הוא נולד עם ריצ'ראץ'. הרבה יותר יפים מה שלנו. יותר ארוכים זה בכל הזקנים האלה, כולם שמתים.